הזוהר הקדוש דף היומי, שיעור השקפה. אנחנו לומדים בפרשת תרומה, עמודים קל"ו עד קל"ח. אנחנו נתחיל מקל"ה, מאמר ויהי אור. נלמד היום שני מאמרים, מאמר ויהי אור ומאמר ונתן שם חוכמה לשלמה. שני המאמרים האלה קשורים אחד לשני, שהם באים לתאר לנו את היחס בין קבלת האור מהבורא יתברך לבין האדם עצמו, שכל ההבחנות האלה באות למקום אחד, שמלמעלה נותנים לנו את ההערה ולוקחים לנו אותה כדי שאנחנו נהיה שותפים להערה, כדי שתתקיים אהבה. והרעיון הוא שאהבה חלוטה אינה אהבה, כמו שאומר בעל הסולם. אהבה חלוטה הכוונה אהבה מוחלטת. כאשר צד אחד נותן את כל אהבתו ואת כל האור לצד השני ולא מותיר לצד השני את כוח היראה מצידו, את האפשרות לפעול מצידו לאהבה, אז אהבה לא יכולה להתקיים. זו הייתה סיבת הצמצום בעולמות, שהאור יסתלק כדי שיהיה מקום לנברא לעשות מצד עצמו לקיום אהבה. ולכן אהבה חייבת להיות כזו שכל אחד מהצדדים פועל את תפקידו לטובת אהבה, ואם צד אחד לא מאפשר לצד האחר לעשות את עבודתו, אז לא תוכל להתקיים אהבה. לעתים ההתרחקות הזאת נראית כהתרחקות לא ראויה, אבל ההתרחקות הזאת היא לטובת אותו אחד שמתרחקים ממנו, כדי שיוכל לעשות את עבודתו. וזה מתבהר בכך שאומר, ביום הראשון, ביום האלוקים יהיה אור ויהיה אור, ולאחר מכן ביום השני. אנחנו רואים שנגנז האור הזה. ועליו אמר, אור זהו על הצדיק. למה לקחת לנו את האור? נתת לנו את האור. אומר, עשיתי רקיע שמבדיל, כמו מסך, שמאפשר לך, לנברא, להתחיל לעבוד מבחינתך. אם אתה תהיה צדיק, תוכל לקבל את הערה. מה זה להיות צדיק? נאמן. נאמן. דיינו, אתה עובד כדי להשיג את אותה נאמנות, שיהיה כלי המקשר בין התחתון לעליון. הנאמנות מדגישה שהיחד הוא הדבר החשוב, ולא הנפרדות, ולא אתה עצמך. כל זמן שאתה תהיה חשוב רק לעצמך, אתה לא צדיק. הצדיקות מתארת את זה שאתה מסוגל לעזוב את עצמך ולבוא לנקודת הנאמנות. לכן צדיק הוא מדרגת יסוד, שהיא גם מדרגת שלמה, שזה נראה במאמר הבא. לכן האור זרוע לצדיק, אבל אל תאמר שהאור הזה שזרוע לצדיק, שהוא אור האהבה שהיה ביום הראשון, הוא האור היחיד שקיים. מתוך האור הזה מושפע אור שבא לקיום הנברא. אומר רבי יהודה באות תתוו, שאם כל האור היה מסתלק ולא היה בכלל אור, אז לא הייתה בריאה. כי הרי שום דבר לא יכול להתקיים אם אין הערה. אומר, יש הערה. אבל הערה הזאת זה כמו זרעונים. והזרעונים האלה זה כמו אור לעתיד לבוא, או אור מקיף, אור שבא מרחוק. יש כל מיני שמות להערה הזאת. ואת ההערה הזאת היא באה רק לקיום. זה חסד גדול בית השם יתברך, אבל זה עדיין לא האור האמיתי. וכך נשאלת השאלה. אם היה אור ביום הראשון והסתלק, ועדיין אנחנו קיימים, מה צריך לעשות כדי כן להתקשר? מציע לנו ברבי יהודה, באות תתוו, את הסגולה הנפלאה, שהזוהר הקדוש אומר אותה מספר פעמים בזוהר, הרבה פעמים. אומר, בכל מקום שעוסקים בתורה בלילה, יוצא חוט אחד מאור ההוא הגנוז, ונמשך על אלו שעוסקים בתורה. דיינו, אותו חסד נקרא יומם, לא יום, יומם. מה זה יומם? שמצרף יום ללילה, יומם יצווה השם חסדו, ובלילה שירו ימי. שירו זה קו שמאל, אבל משיג שם דווקא את האמונה. על ידי כך, שלומד בלילה, שהוא קם להשתעשע עם הקדוש ברוך הוא, ולא בוכה בהיללה או לא בורח מהתמודדות, אלא בא להתמודדות דווקא בלילה במקום ההסתרה. אתמול שאלתי שאלה, איך אנחנו יודעים שזה לא רק בפנימיות? הרי למדנו, וכי תצא, אומר בעל הסולם, שכל הזוהר מדבר רק בפנימיות. אם כך, למה לא נגיד שזה רק פנימיות בלילה? למה נגיד שזה חיצוניות? התשובה היא
שוודאי שכל הסגולות שנאמרות לנו, צריכים לפעול אותם גם בחוץ, כדי לעורר את הנקודה הפנימית. שאומר הזוהר הקדוש שמי שאומר, שהדברים קורים רק בעליונים, בלי צורך, ולפעול אותם בתחתונים תחילה, שתפח רוחו, ולא יהיה לו קיום לעולם הבא. משמע. שצריכים לעשות פעולה בתחתונים, כדי לגרות את המקום הפנימי הזה. והמקום הזה לא יקבל גירוי. איך נדע מה כן לגרות ומה לא? לפי מה שחכמנו הורו לנו. אז את ההלכות ודאי צריך לקיים. אבל גם את המנהגים, ובמיוחד, כאשר דבר חוזר על עצמו כל כך הרבה פעמים, כהוראה מרבותינו ללמוד בלילה, מי שלומד את תורת הנסתר, שיש בזה סגולה מיוחדת למשוך אור של חסד, ודאי שכך צריך לנהוג. כדי לתאר את הרעיון הזה של הנאמנות, מספר לנו שגם כשנברא המשכן, או כשלא נברא, אלא כשהקימו את המשכן, אז כתוב ולא יכול משה לבוא אל אוהל מועד, כי שכן עליו הענן. שואל, מהו הענן? מה זה הענן הזה ששרה עליו? הוא אומר, זה בדיוק כמו שסיפרנו לך קודם, שיש חוט אחד של חסד שהתפשט מלמעלה, כי נעשה פה מעשה של איזשהו מעשה אמון. אמון בין הנברא לבורא, ואומר לבורא יתברך, אני רואה בורא פה בית לשמך. אני בורא פה מקום שמקשר בינינו. והמקום הזה מראה על איזשהו אמון בין הנברא לבורא, שאכפת לי מהקשר. רבי יוסי היה עוסק בתורה והיו עם רבי יצחק ורבי חזקיה. אומר הזוהר שרבי יצחק אמר שמעשה המשכן הוא כאין מעשה שמיים בארץ. מדוע? כי הוא נותן לנו את הקשר למעלה. שהוא נקודת האמונה, את זה צריך לעשות, ככה מקשרים שמיים בארץ. אומר רבי יוסי, הדברים האלה הם סתומים. אם אדם רוצה להבין דברים סתומים כל כך, יש דרך. מה הדרך? הוא אומר, משל רבי יוסי, אומר, נלך לטבח. לזה שמתקן תבשילים מתוקים, שאין בהם מקום שיבוא אחר להוסיף בהם מלח. הם מטובלנים בצורה נפלאה, לא צריך להוסיף מלח, לא צריך להוסיף סוכר, טבח מעולה. לשם צריך ללכת. התבשיל הזה כל כך טוב, שאדם יכול לאכול ולשתות, ולהשלים ביתנו מכל מעדני עולם, ולהותיר. להותיר, לאחר כך לרצות מזה עוד. כי בדרך כלל כשבן אדם אוכל מאכל, הוא סבב ממנו ונמאס לו, הוא אומר לו, אתה תבוא, זה כזה תפשיל, אתה מתמכר אליו, כמו התמכרות, אתה אוכל ממנו עוד ועוד. מי זה הטבח הזה? מי זה הטבח הזה? טבח שף, שף עליון, מי הוא? רשב"י. הוא אומר, למה רשב"י טבח כל כך גדול? הוא אומר, הוא כמו עתיקה קדישה, כמו נקודת האמונה השלמה. כאשר אתה תלמד מנקודת האמונה השלמה שלך, אז תוכל להפיק מהתורה, מסודות התורה, מהקשר עם הבורא, מהאור שזרוע לצדיק, תוכל להפיק דברים נפלאים, ויתקיים בהם, ויתן לפניהם ויוכלו ויותירו כדבר השם. ויותירו אפשר לומר שהם קיבלו את היתר דבקות בזה. זה ויותירו. עד לפה המאמר יהיו, נסכם אותו. יהיו זה אומר שהוא נתן את כל האור, לקח אותו כדי לתת מקום לנברא לפעול. הפעולה של הנברא על ידי קניית נאמנות. זה עושים בלילה, אבל מתוך אמונה גדולה, ללכת עד נקודת האמונה הגבוהה ביותר שלך, שהיא נקראת רבי שמעון בר יוחאי או עתיקה קדישה, משם תוכל להפיק את הסודות. כשתפיק מהם אתה תראה, שזה כזה
כזאת התקשרות שהיא לא כמו הרצון לקבל שכשמקבלים מגיעים לסיפוק ונסתמים מזה, אלא זה כמו אור, כמו כלי של השפעה, שגם אתה מקבל הוא לא נסתם. זה המקום שאליו צריך ללכת. המאמר הבא, המאמר והשם נתן חוכמה לשלמה, אומר שלמה המלך, הוא קיבל את ההערה הזאת, והוא עשה את אותו דבר, שהוא מלך שהיה שלום שלו. אומר, הקדוש ברוך הוא, הוויה, נתן חוכמה לשלמה. ומעניין, מהי החוכמה? מהי שלמות החוכמה שנתן לו? אומר, כאשר דיבר לו, עושר, שלום וממשלה. זה חוכמה? מה רוצה מאיתנו הזוהר? מדוע זה החוכמה? לכאורה היינו אומרים, שחוכמה זה בכלל דבר אחר לגמרי. היינו אומרים, חוכמה זה שיודע הכל, כמו כל המשלים, שמספרים לנו שידע לדבר עם ציפורים, עם דבורים, עם חיות, עם עצים, אלא. זוהר הקדוש מגלה לנו פה דבר נפלא. הוא אומר, חוכמה אמיתית, זה כאשר אדם יודע להיות עשיר שמח בחלקו. מה זה שמח בחלקו? שמח באותו חלק שהקדוש ברוך הוא נתן לו לפעול למען הכלל. וזו השמחה האמיתית, הוא לא רוצה להיות כמו אחר, יד לא רוצה להיות רגל, רגל לא רוצה להיות אוזן, שהוא שמח למלא את התפקיד שלו בכלל. למה זה נקרא שמחה? למה שמח בחלקו? למה לא מתענג בחלקו? כי העושר הוא בחינת השפעה. הוא צריך לפעול את חלקו בכלל, ואם הוא פועל את חלקו בכלל, אז השפעה מביאה שמחה. שלום זה שיכול להשלים גם עם שונו. מי הוא השונא של האדם? יצר הרע. איפה הוא יכול להשלים איתו? יכול להשלים איתו רק במקום עליון, ולכן אם אדם לא עולה לבחינת הנצח, לא יכול לעשות שלום. ולכן היכולת לעשות שלום זה לבוא לדברים המופשטים, לבוא לדברים של הצורה ולייצר השוואה צורה. ובממשלה, למה צריך ממשלה בשביל להיות חכם? כי מי שעשית רחה שולטת עליו, לא יכול לתפוס את הדברים כראוי. כמו שראינו במאמר הקודם, שצריך לבוא לנקודת האמונה העליונה, אבל משהו מושך אותך למטה לרצון לקבל. ואם אתה לא תדע להנהיג את עצמך, לא תהיה לך ממשלה על עצמך, לא תוכל לבוא למקום הזה. אם כך, מהי שלמות החוכמה? עושר, שלום וממשלה. וזה נתן לשלמה המלך. ולכן היה חכם מכל אדם, שזכה גם לממשלה, גם לשלום וגם לאושר, הוא נקרא מלך שהשלום שלו. אז זה אומר, ויהי שלום בין חירם ובין שלמה. הוא אומר, מה זה השלום הזה? מה הוא הטעם? למה שלום בין חירם? איך עשה שלום? הוא אומר, משום שהיו מבינים זה את זה, בסתימת הדברים שהיו מדברים. ואנשים אחרים לא היו יודעים להסתכל בהם, ולדעת בהם משהו. דהיינו, אחרי שעשה שלום בדברים המחשבתיים, הצורניים, אז נהיה שלום גם בתחתונים. שלא ידמה לנו ששלום עושים למטה, שלום עושים למעלה, מבחינת עושה שלום בימי רומיו, בעירת הרוממות, זה למעלה שבאדם, באמונה, בנקודת האמון בינך לבין הבורא יתברך, במשכן, כמו שלמדנו במאמר הקודם. אם שם תעשה, אם בפנימיות התורה תעשה שלום, אז אפשר גם שיש שלום בחיצוניות התורה. אבל בלי פנימיות התורה, בלי יראת הרוממות, בלי המשכן, בלי האמונה, לא יכול להיות קשר כזה. שלמה המלך פתח פתחים באותה חוכמה עליונה כדי שאנשים יזכו בה. אבל הוא אומר שרק, אפילו שפתח פתחים, רק החכמים שזכו מגמגמים בהם, ואינם יודעים לפתוח בהם פה. עד כדי כך, חוכמה עליונה, זה בבחינת אור זרוע לצדיק, שפתח חוכמה עליונה, אבל רק מי שראוי ועושה עבודה, יכול לזכות. ומהלל את רבי שמעון בר יוחאי, שאומר שבדורו של רבי שמעון בר יוחאי, בגלל רבי שמעון בר יוחאי, התגלו הדברים. רבי יוסי, תמה, אומר, אני לא מבין את חכמי הדור. אם רבי שמעון בר יוחאי, כזה עצום וגדול,
למה לא כל הזמן יושבים מולו ללמוד ממנו תורה? לאן הם הולכים? יש להם סדרים לבד, מה, הם הולכים ללמוד ביניהם? הוא אומר, אני לא מבין. איך עוזים אפילו רגע אחד מלעמוד לפני רשב"י, ללמוד תורה? בעוד שרבי שמעון נמצא בעולם. על זה סיפרתי לכם שכשהרבש, זכר צדיק וקדוש לברכה, הסתלק מן העולם, החברים היו כל כך בגעגוע, שכל פיסת מידע, כל קלטת ש... שהיו, מישהו היה מביא איזה משהו שהיה משכתב, כל כתב שהיו מוצאים, היו קופצים עליו כמוצא של על רב. לפני חודש, חודשיים, היה איתכם, היה איתנו. למה לא רדפנו אחריו? למה לא כל רגע ורגע שאנו ללמוד ממנו? כדי לראות את גדולתו של רשב"י, רבי יצחק בא להראות גדולתו ואומר שיום אחד היה הולך עמו בדרך ורשב"י דיבר איתו דברי תורה. ואומר רבי יצחק, ראיתי ענן, עמוד ענן ניצב מלמעלה למטה וזוהר אחד היה מזהיר בתוך העמוד. אומר, הייתה לי יראה גדולה, אמרתי, אשרי הוא האיש שכך נזדמן לו בעולם הזה. אבל השבח פה הוא גם לרבי יצחק, כי לא כל אחד יכול לראות כזה דבר. מסופר לנו שבמשה כתוב, ראה כל העם את עמוד הענן עומד פתח אוהל, וקם כל העם והשתחוו, איש פתח אוהל לו. למה יכלו לראות כל העם? כי היו במדרגה מאוד גבוהה, אחרי שראו כל הניסים במצרים, היו במעמדים עצומים וגדולים. ראו על הים שלא ראתה, ראתה שפחה על הים שלא ראה אפילו יחזקאל בן בוזי, שהיה נביא שיכול היה להתנבא אפילו בחוץ לארץ על נהר קבר. לשעתו שנבואה לא נוהגת בחול. עד כדי כך היה גדול יחזקאל, שאומר שעם ישראל היו גדולים מזה. ויכלו לראות את אותו עמוד הענן שהיה על משה. מכאן אנחנו מבינים שמי מסוגל לראות את גדלות רשב"י, גדלות גדולי ישראל, רק מי שגדול. ודווקא מי שלא רואה אותם זה הקטנים. ולכן זה שבח גדול לרבי יצחק. אם אנחנו מבינים שזה המקום, אז לא תמיד אנחנו רואים, אבל כדאי להחליט שזה קיים. ואם מופיע לנו פה ספר הזוהר, אתם לא נצטרך ספירות, כל רגע פנוי שאפשרי, שלא נלמד בזה, לא נתקשר לזה, זה בזבוז. על זה תמה רבי יוסי. בוא נוריד את תמיעתו, ונהיה מבין אלה שכן יכולים להתקשר לדברים. והלוואי ונזכה. עד כאן היום, תודה רבה.